תעשה את זה שוב. שתוק. שתוק. מה סוף את המצלמה? אני אוהב אותך, סתם לא. גם אני אוהב את זה. סתם יואב אותך, יומו. יואו, טרייסרים! גיא, קפוץ! טוב! הייתי קרוב. רוני, בוא תצלם, אתה יודע. פשוט אל תיגע בכלום. הומו. גיא, פנצונה! אם יקרה משהו על הפלאפון אתה מת. זה לא אשמתי, זה גיא! הנה, זה ההומו הזה. סע. לא הומו! אני דיברתי על הרכב שנוסע! בלי לרוץ. טוב, אחי. תתקוף את הצלם. גיא, בלי תקיפות צלם. בלי ברצינות. די. אז אני אחזיק מפה. שלא ייפול. רוני! אתה? תקע בעץ! זה באסה. הוא לא נתקע בעץ. רוני, דבר מסוכן. מה קורה? מה צלמתי? טוב, אני לא רוצה לב אותך. זה יוריד את הומו. אני אוהב את העץ. כמו שאתה אוהבת אותי? מעלית! סרקי מחיתה! איך נפלתי ככה? איך? איך? כודה זנה. פארקי! רוני, אתה מפרקר? אני לא... מה קורה, תומר? תומר הולך לקפוץ. תומר מסוגל. תומר מתכונן לקפיצה. אתה תזמני. היה בן זונה. לא צילמתי את הקפיצה של תומר בגללך. לא נורא. ליאור! נופל לי הפלאפון! אני אזיין אותך. אני אני אזיין אותך. מחזיק פה. הנה מה טוב ומה נעים, רוני מקבל בזר. בן זונה. הנה קורקינט. תוזז ממני. תפסיק עם לתקוף את העץ. תקף את הצבוע. אני לא! אני כזה... גיא, טק, אבו. זוכר? עזוב! אתה לא זוכר מה שצילמנו עם יהב ועם מרשו? לא זוכר. It's a miracle! Really? It does? ליאור, קח תלם, ליאור, אין לי כוח. חכה.
ליאור, תראה את הבית שכת שלך. ליאור. לא, ליאור. מתמקדים בפיטמה של ליאור. בוא לא. מתמקדים בפיטמה של ליאור. בוא נביא, אני פה, אני רוצה כאן. אתה משתיאל איתם. סומו. זאת אומרת... סליחה. איזה בן זונה. למה אתה מניאק? למה אתה מניאק? סתם, הכל מהאהבה. אבל אני צונא אותך. איזה בן זונה. רוני אמר משהו נכון. רוני אמר משהו נכון, יא בן זונה? גיא, אני מבלבל בין שתיכם. יש פה בקבוק בירה. רוני. חבל שלא נשבר. איפה אני? אני מתכוון לראש שלך. סתם. יואו, תראה את גיא. פשוט מטורף. איזה מטורף! בן זונה! נהנה! אם אתה בן זונה, אז אתה אומר שאתה בן של ילד. סתם. כמעט! רוני, תראה אותנו פה. רואים משהו בכלל? מה? רואים אותי ואת רוני. רוני, גבעת. איזה הומו. לא זמני. בוא תמשיך להשתעל כאן. בוא נזיק. תן נגיחה, ליאור, תן נגיחה, אני רוצה לראות אותך. אני לא הגמוע, אני לא! מדהים. מדהים, ליאור, אתה קוסם. ליאור, כל You're a magician! You're a magician! רגע, שפעת נעשו את זה בבית. גם לא בחוץ. טוב. אני לא צוחק. שיט, לא צילמתי. נכשל. לא צילמתי. לא? תעשה שוב. עצרת? תעשה שוב. לא, הוא לא עצר, הוא לא עצרתי. עצר. פשוט לא צילמתי את החלק שהגיע לשם. תעשה שוב. תעמוד, סתם. אני חסר בלנס. בוא נלך לגן שם, בוא נלך לגן. נועה! גיא, תעמוד. בוא לשם, בוא. סתום, בוא. קח את הקורקינט. פעם. נראה לי אני מוחק את הקטע הראשון. I'm going. I'm gonna fuck you, לא. לא, יא בן זונה. ליאור, בוא. רוני, תלמד משהו לחיים. לא, אני לא יודע לעשות את זה. נכון, אתה לא. איך מגעיל עליך כובע, לך תסתכל במראה הזאת שם. אתה אומר, איזה מכוער. סקסי. סקסי? קח, כי זה גדול עליי, מפגר. לא אתה. מה? בוא, אתה לבן בא? יותר מתאים. תומר בא, יאללה בוא. הולכים. לא למטה, אתה לא... הולכים. איפה תומר? הנה תומר. המספרה של אבי. אבי, מי זה אבי? לא יודע, מישהו דומה, אין לי מושג. סתום את הפה. שטות. טוב, זה בכלל משהו? כן. תראה. לא לגן, גן חשוב. אנחנו צריכים מופע. רוסי, אוקראיני ותימנית. איפה? אנחנו צריכים לעשות מופע. לעשות מופע. רוסי, אוקראיני. מישהו צריך להיות צלם. בוא נשאר פה. לא. אי אפשר. אין עוד. אבל אני צמא. יש שם אור מטומטם, תסתכל. יש קצת, אז תהיו ליד האור. טוב אחי. מה טוב אחי? טוב אחי. אני רציני בלעד. טוב אחי.
היי, זה רכב! כוס אמא שלו. זה מה? רכב, כוס אמא שלו. רוני, לא רואים כלום. מה אכפת לי? הנה. הנה, עכשיו רואים. אני צילמתי את הרצפה. כי אתה הומו, אל תצלם רצפה לא נורא. אני אזיין אותך. הנה ליאור הולך. 1, 2, לא רואים כלום. איזה קפיצה קטנה. לא רואים אותך! אני איפה יודע. אתה? איפה אתה? בכוס של אמא שלך. עכשיו רואים לא בצורה. כן. 7, 6, 2, 2, 2, 7, 2. וואלה, זה גם מפגר. מה אנחנו עושים בגן של דוסי? מה? זה גיא, מה אתה רוצה ממני? זה הכל איפה בגלל אתה גיא! אומר? אתה אומר נשאר בינתיים שם? אה. אני ארוג אותך! There's no water! ליאור, עושים קרב. אתה מולי, מי שנופל ראשון. I kill you! מה? אני ארצח אותך, I'll kill you, bitch. ליאור, בוא מולי קרב. ליאור! אין מים צ'בא. לא! וואי, מתמצמה כסמק. רוני, צלם, עושים מנסה קרב. מתח מלא, לא רגע, ברצינות. בוא, ליאור. רואים משהו? מתח מלא. בוא נעשה קרב. מי תחמל לב? רואים אותך טיפה. סע. רואים לפחות משהו? זוזר? כן. סוסי את הבול! סוסית המלצ'יקי בן זונה, הרי. קח צלם, ליאור אין לי כוח. כואב לי כבר היד להחזיק. לא, נו, פעם ראשונה הצלחתי. זה כיף. בוא'נה, אני סוס. קח צלם. למה? אין לי כוח להחזיק, כואב לי כבר היד. נו. רוני, בוא מולי קרב. מה? בוא, עזוב את זה, בוא, ליאור.